היי. מה העניינים? היי, האמת, כיף. באתי לפה עם תחושה שהסגול זה הצבע שלי. אז ככה, בנות, קלנית מגיעה, והיא רק אומרת לי איזה צבע היא רוצה, ומשם אנחנו מתחילות לזרום. אז הרבה דיברו איתי על אקווריום. איך עושים, איך משייפים, איך מניחים. ודי התפלאתי, כי באמת יש בערוץ כל כך הרבה סרטונים עם אקווריום לקלנית ולאיריס, מי שעוקבת אחריי ומכירה את איריס. אבל אמרתי, אוקיי, סבבה, אני אעשה עוד סרטון על אקווריום. אז מה שאני עושה לה, לקחתי אבקת אקריל סגולה, שאני בדרך כלל עושה איתה גם פיסולים של פרחים, ואני מורחת אותה על כל הציפורן, ולאחר מכן לקחתי בלינג כסוף, שהוא ללא אבקת אקריל, אבל אני מצליחה להצמיד אותו לאבקת אקריל הסגולה, כך שלא צריך לעזר לא בדבק ולא בלק שקוף כדי להדביק אותם. הם נדבקים יפה לאבקת אקריל. אז זה בעצם מה שאני מכינה לה מלמטה. למעלה זה כבר סיפור אחר, או שנעשה ציור או שנעשה משחקים בג'ל, אנחנו כבר נראה לאחר מכן. אז הנחתי את האבקה, המכחול רטוב עם הנוזל, האבקה לציפורן רטובה, ואז הם נדבקים לציפורן ומתייבשים. כך שאחרי זה כשאני עושה לה את המילוי על זה, אז הם לא זזים לי. בצורה הזאת אני עושה את הכל. אני מזכירה לכם שקלנית אוהבת ציפורני מניפה, היא לא אוהבת ציפורניים שהן צרות, אז אני גם טיפה אראה שהכל שווה אחר כך, אני ארחיב אותם איפה שצריך, ונראה לי אני אחזור אליכם אחר כך לאחר שאני אעשה לה את הכל. אז אני אשים לה חומר ואני אראה לכם איך אני שמה לה חומר. פה אני מעלה את זה בעדינות, לא סוחבת מההתחלה, כדי שיהיה לי סוג של הדרגתיות. אז נתראה עוד כמה דקות. איזה יפה זה עם הטבעת. נכון, יוצא פצוצה. עכשיו מה שאני בעצם עושה, אחרי שסיימתי לעשות, אני עושה לה מילוי, אבל זה מילוי סוג בנייה, מכיוון שאני צריכה לצפות את הכל, כדי שזה לא יתקלף לי בזמן השיוף. אז אני שמה כדור למעלה, למעלה זה אומר באזור ה-C, ואני שמה כדור למטה, שזה אומר בקצה החופשי של הציפורן, ששם גם אני לא אשייף, אני אוציא את הכל. עכשיו אני שמה, אני לא חושבת, להווה מדי, כי אני רוצה אחרי זה לשייף ולחטף את הציפורן בקלות, מבלי לפחד שאני מוציאה ומורידה. למרות שאני הולכת לצייר, לפעמים אני לא כזה נותנת חשיבות אם אני משייפת. אבל בגלל שאני רוצה כרגע להראות לכם, אז זה חשוב לי להראות לכם בדיוק איך צריך לעשות. אל תחששו לשים עוד טיפונת חומר, לא משנה אם זה פה או פה, רק בגלל הקטע של השיוף, שלא תורידו לה אחרי זה ואז יהיה לה איזשהו חור. אז בצורה הזאת אני עושה מילוי, סוג של מילוי לכל הציפורניים. אז אני אסיים לעשות לה מילוי ואני אחזור אליכם שוב. יש מילים שקשה לי להגיד אותם, אני לא יודעת למה. באמת, דיסלקטית בדיבור. אני לא דיסלקטית. כן, יש דיסלקציה בדיבור, כן. לא, אני לא דיסלקטית. את, חבר שלי אומר לי... את לא?
את לא, אז תגידי אדרנלין. הוא כל הזמן אומר שהוא רוצה לעשות את האפילציה בפנים. תגידי, תגידי אדרנלין. איזה חוק הוא רואה לזה? לא. אפילפסיה. מה הקשר? מה הקשר אפילפסיה לאפילציה? תגידי אדרנלין. איך? אדרנלין. דרלין. דרלין. אני לא מצליחה. אני מאוד... אלימינציה. דימנציה. דימנציה זה עוד מעט. אני הורסת אותי. היא לא מצליחה להגיד מילים מסוימות. את נגנבת. בוא נגיד שאת הלכי למלון של דיוויד. איזה... מה? מה דיוויד? לא הבנתי. אתה מכירה דיוויד? דיוויד תל אביב? קונן... משהו. קונן. קונן. קונן? קונן מה? קונן הברברי. קונן. איך אומרים את המלון הזה? קונן טל. איך? קונן טל. עוד פעם? יואו. לא, תגידי. תגידי, ענת. את צחוק עליהן, את מבינה? כן, את מבינה, בא לנו הפוך. תגידי, תגידי, כי כשאת אומרת מילה מסובכת פעמיים שלוש, את בעצמך מתבלבלת. אני לא התבלבלתי. קוני נמטל. זה פשוט נתקע לי. כי את אומרת המילה בלחץ. אם היית אומרת אותה ברוגע, את לא היית מבלבלת. לא היית, זה גורם לגמגום ובלבול. קלונית, איך הפרחים שהיא עושה לך? אני? זה בדיוק, את לא מבינה כמה זמן לקח לי ללמד אותה. קלנית, אל תעני לה. עדיף, אל תעני לה. את יודעת כמה זמן נשארתי ללמד אותה? אני לרגע, אני קח לי זמן לצחוק. אל תעני לה יותר טוב. אני מערבבת צבעים. את רחל שבאתי. אז ענת בדיוק אמרה, איזה כיף שבאת לפני שרחל הגיע, אמרתי לה, למה? אז אמרת לי, כי בדיוק הכנתי לך משהו, הבאתי לך מהבית, כזאת שאת באה היום, הסתכלתי לה ביומן, אמרתי לה... מה? מה הביאה לך? הביאה לי איזה עוגיות שהכינה, אני לא יודעת, ומה זה טעים? מה את אומרת, ענת? שרחל תראה, כי היא שומרת על דיאטה, היא לא יכולה לאכול סוכר. לא, זה לא הקטע הזה, זה לא עניין אותי. עניין אותי שהיא מתחילה עם הלקוחות שלי. חצופה, אני שוכחת שהלקוחות זה שלי. זה מינימוס, אמרת, את רוצה משהו מהקיוסק? היא אומרת לי, לא, אני מסודר. בכל זאת, הבאתי לה, הנה, את רואה את הפרחיות פה, אמרתי, אולי יש שומרת בזה, אני אביא לה איזה פרחיות, זה אתר, הנה, זה פה. יפה לכם, אני רואה שאתן מסתדרות. אמרת, זה לא מצחיק. עכשיו, אני גם לא אמרתי, אבל לא הבנתי, רחלי באה בשלוש, מה בשלוש? מה עכשיו שלוש? אמרנו, אחד וחצי. לא, לא ראית הודעה טוב. ממש. לא משנה מתי תבוא, אנחנו ביחד. איזה מה את אומרת? אני דעתי, ניסה להרוויח זמן על ה... מה זה משנה מתי תבוא? ענת, את מצלמת פה גם את הצבעים, אני רוצה שהם יראו. איזה צבעים? אני מערבבת את הלבן עם הוורוד, ש... את יודעת, אפשר לקנות לקשת, שתחבר אותה. זה, ראיתם כזה דבר? הן מסתלבטות עליי. נכון, יש לך. אני יושבת, עובדת, ענת, תצלמי פה את הצבעים. לא, אני לא רוצה לדבר איתכם, אל דברו איתי בכלל. הנה, תראו, נהיה מניה לך ארבע שפו, עם כל הצבעים כבר. תראו, אני לא מצליחה בגללכם להגיע ל... הנה, על הפנים יצא לי. לא, זה לא בסדר, תסתמו. אה, יש את הכובעים מעלי, הוא מעבר. אפשר לחבר את המצלמה. מה? מה הקשר כובע? לא הבנתי. במקום שענת תעבוד, מסכנה, הלך לה גם, נחבר לך עם הכובע, מעבר. אל תדאגי לה. היא שורדת אמיתית. אל תדאגי לה. זאת יכולה ללכת בשקט להישרדות. ואני יכולה ללכת לכוכב נולד. לא, למה? נולד לרקוד. קלנית, את רוצה שאני אשאיר לך? את לא מבינה איך את מתעלפת פה. את מתעלפת. איך קוראים בתורגים את הרזו לרקוד? אני לא רואה מה אני מצלמת. ענת, היא יציבה עם הידיים, זה רועד. איך קוראים לזה? את לא מבינה, הרבה אמרו לי שיש לי כישרון שירה. מה מצחיק אותך? קלנית, אל תשימי לב מה היא צוחקת. את לא מבינה איזה כישרון שירה יש לי.
אמרו לי שאם אני הולכת, עולה שם על הבמה, כולם על הרצפה, מעולפים. ברור, הם לא שמעו דבר כזה מזעזע בחיים. נת, אני לא שאלתי אותך. את רוצה שאני אשאיר לך דוגמה כאן? תראו את האגזים האלפנים. וואי, תראו מה יצא לי עכשיו בגללך. ענת, הכל מתחרבש לי פה בגללכם. זה אמור להיות מדריך. מדריך למשתמש, היא עוד רוצה להשאיר. וואי, וואי, אני כבר לא רואה את המסך. לא, גם ככה את לא רואה. אני לפעמים רואה את הצילומים. אני אומרת, מה, איפה הסתכלה עכשיו? גדול, כואבת לי הבטן. וואי, היא שרה. קלנית, את יודעת איך אני שרה? את מתעלפת פה על הרצפה. אז אני מבטיחה לך שאת תתעלפי על הרצפה. וואי. קלנית, רזיקה. תגידי, אקס פקטור לא חוזר עכשיו? היא יכולה להיות אקס פקטור הכי גדול של החיים. מה, אה, נכון. האקס פקטור יותר מגיע. ענת, אולי תשמעי אותי לאקס פקטור. אני לא אעשה להם את זה, חלי. למה אני? אבל אני יותר לליגה הזאת. זה לא מצחיק. אני שרה מהמם. איי, הציפורים, הציפורים מתו. תאמיני. אני באמת חושבת שיש לי עתיד בשירה. באמת. יש לך עתיד בלפסול שירים. לפעמים אני חושבת שאני פספוס. נכון. פספוס לגבי שירה, אני אומרת לה. כאילו אם אני לבד ואני שרה, אני מרוכזת, את לא מבינה איזה קול יוצא לי. רק השיעור... ממי, תצלמי להם את זה, שזה צריך להיות ממש נוזלי. ואני בעצם עכשיו תוחמת ומדגישה קצת יותר. עכשיו שנזכרתי מה שהיא אמרה קודם, שכשהיא מתרכזת... קלנית, לא לזוז. כשהיא מתרכזת, אז יוצא לה ממש טוב. כשהיא לא מתרכזת, אני לא יודעת מה יכול לקרות. לא, האמת שאני לא... שלא תגידי מה יכול לקרות. אני שומעת אותה לפעמים, אני מבקשת ממנה רחמים. האמת שאני לא מקשיבה לכם. תקשיבי תעשן ולא תשאיר. האמת שאני לא מקשיבה לכם בכלל עכשיו. אתם יכולות מצידי שתכן להמשיך לדבר מה שאתן רוצות. אין לך איזה שיר בראש, איזה דיספסיטו? לא, כי אז היא תחקום ותתחיל לרקוד לך גם. לא, זה צריך קצת ריכוז ממני ואני כרגע באמצע. אני צריכה שיר קליט. מה נשאר פה בזמן האחרון, ענת, שזה נכנס לי לראש? לא, לא, לא יודעת, לא זוכרת, לא רוצה לזכור. יש עכשיו ויהיה לו מערכת קריוקי ב-900 שקל. יש לי. יכולה להביא לפה. תשמעי, ככה אנשים מתפתחים מקטן. וואי, מה אני, וואי, אם אני שרה, כולם מעולפים. מזל שכשהיא הייתה בזיכון, לא נתתי לה את המערכת קריוקי, היא הייתה מבריחה את כל השכנים. בסדר. בכנס האחרון קבע שהיא לא שרה, פתאום יצא לה איזה... אם אני הייתי שרה, כל השכנים שלך היו מגיעים לראות מה, מה, מי. כל השכנים שלו מנתקים את הקשר, עוברים בעיר אחרת. הם היו בטוחים שאיזה כוכב נולד הגיע אלייך הביתה. כולם היו עם שלטים למחירה מיד אחר כך. בסדר. נותנים את זה למתווך. ענת, תגזימי עוד, בסדר? לא, חלי, אנחנו לא מגזירים, אנחנו פשוט, את יודעת... אני אגיד לך מאיפה הביטחון הזה בא. להגיד את האמת זה תמיד נכון. כולם היו פעם במקלה של הבית ספר, בטוח אחרי הייתה באיזה מקלה פעם. לא, לא רצו לשים אותי, המורה לא הסכימה. אני הייתי בריקוד, בשירה היא אמרה לי שהיא לא מסכימה. לא, אני גם זוכרת... מעניין למה, קלנית. אני גם זוכרת שאני אמרתי לה, למה, המורה?
חבל על הזמן. ענת, אולי תארכיית את הסרטון הזה? תחזכי לצופים עוגמת נפש? לא לעצור את הצילום חלק? לא, לא. אני חייבת ניור. חכי רגע. תמותי, אבל תצלמי. אם געגועים יגיעו לתוך ליבך אקס פקטור, אה? ימים יגידו. את יודעת מה זה אקס כזה? אקס פקטור, הם מעולפים על הרצפה, סתמי. את יודעת מה זה אקס פקטור בשני... ענת, אני באמצע סרטון, סתמי כבר. אני באמצע סרטון. בנות, אני מאוד מקווה שנהנתם. ונתראה בסרטון הבא. לא, בחיית איך אני שרה? מהמם. כן, נכון. גם יש את הזה שלי, כאילו. תמונה מהממת. יש לי שיר רקע, את השירי. מה? יש לי שיר רקע. מה? ימים יגידו. מה, זה יפה ממש? תחזרו שוב. איך שרים את זה? ימים יגידו. אחרי השירה, אני מאוד מקווה. אני מאוד עם געגוע. כן? התגנב לתוך ליבך. זה ככה. טוב, אנחנו באמת נסיים פה. תודה שצפיתן ונתראה בסרטונים הבאים. ימים יגידו, אם געגוע התגנב אל תוך ליבך, אם בשקט היא מצד בכל אלה.